ישראל היא מעצמה של ייצור טכנולוגיות עילית מתקדמות לכל העולם, חממה עולמית לחברות הזנק, והמנוע להתפתחות הזאת נמצא כאן בזכותכם, בוגרי הטכניון. הטכניון נחשב לאחד מ-30 המוסדות האקדמיים טכנולוגיים המובילים בעולם. יותר מ-70% ממייסדי תעשיות ההייטק בישראל וממנהליהן הם בוגרי הטכניון. עשרות אלפי מהנדסים בוגרי טכניון מהווים את שלד התעשייה המדעית-טכנולוגית בארץ, מודל היזמות ומצוינות ברמה בינלאומית, בניהול מקצועי ובפיתוח. בוגרים רבים משולבים בתעשיות הביטחוניות, ועשרות מהם זכו בפרס ביטחון ישראל. עד היום הסמיך הטכניון קרוב ל-90,000 בוגרים. בוגרים אלה מאוגדים תחת ארגון הבוגרים של הטכניון, הפועל להידוק הקשר בין הטכניון לבוגריו. הארגון דואג לעדכונים שוטפים מהנעשה בטכניון ובהישגי המחקר המדעי-טכנולוגי המתבצע במעבדותיו. יצירת קשר בין הבוגרים לחוקר הטכניון בשיתופי פעולה מגוונים והעזרה לפקולטות השונות בשמירה על קשר רציף עם בוגריהן. שקדנו שנה שלמה על פיתוח של אתר שהוא ממש לפי אב טיפוס, הוא נבנה לפי אב טיפוס של אתרי בוגרים המובילים בעולם, שיש בו הכל, הוא ידידותי למשתמש, הוא מאוד אינטראקטיבי, יש שם אפשרות לבוגרים להיכנס, לפתוח דף אישי, לספר על עצמם, ליצור קשר עם בוגרים אחרים, לחפש בוגרים אחרים לפי חיתוכים שונים. כמו כן נבנתה תשתית לתמיכה הדדית של בוגרי הטכניון במטרה לקדם את הבוגרים, את הטכניון ואת החינוך המדעי-טכנולוגי בישראל ככלל. הרוח החדשה הזו בעצם כבר התחילה לחנן במסדרונות של הנהלת הטכניון עוד לפני שהגעתי. היחס של אוניברסיטה טובה לבוגרים שלה זה יחס של תן וקח. לאוניברסיטה מאוד מאוד חשוב שתהיה לה קהילת בוגרים חזקה. הבוגרים האלה עוזרים לשכנע סטודנטים חדשים לבוא ללמוד דווקא כאן ולא במקום אחר. הם עוזרים לבוגרים צעירים למצוא עבודה. הם מביאים פרויקטים של מחקר ושיתופי פעולה בין תעשייה לאקדמיה חזרה למקום בו הם למדו. והקשר הזה מבחינת הטכניון הוא השקעה מאוד חשובה. היי טכניון, סדרת הרצאות ייחודית המאפשרת לבוגרי הטכניון ולקהל איכותי שוחר חידושים במדע ובטכנולוגיה לשמוע על מחקרים פורצי דרך בתחומים מגוונים. ההרצאות ממחישות את העבודה האיכותית שנעשית במעבדות הטכניון על ידי חוקרים בעלי שם בינלאומי שתרומתם המדעית-טכנולוגית לא תסולה בפז. לא פחות חשוב מזה, המפגש לפני ההרצאה, פלטפורמה חשובה לנטוורקינג, המהווה את השלד המרכזי למה שמכונה מדינת הסטארט-אפ. אם אתה מסתכל על סטארט-אפ, זה משהו שמתחיל מהרבה דרייב, הרבה פאשן, הרבה תשוקה. אתה מאמין באיזשהו חזון, ויש לך תמיד את הפחד שה-VC יסגור את הברז, שאתה לא תצליח, והארג'נסי הזה, הפחד הזה, גורם לך לעשות דברים ממש די מדהימים. אתה דוחף את עצמך עד הסוף. וזה בעצם דורש מאיתנו לעשות את המקסימום. ואני מרגישה שאני חיה בסטארט-אפ. אז אולי אני עובדת בחברה מאוד מבוססת, אבל המדינה עצמה היא סטארט-אפ, האקסייטמנט הזה, השותפות, אני מרגישה את זה כל יום. אני מנסה היום להביא לשיתוף פעולה מרבי בין הטכניון לבין GE. ואני חושב שהצלחתי די יפה לעשות את זה עם הפקולטה להנדסה ביו-רפואית, ואני מנסה היום לעשות את זה עוד יותר חזק עם הפקולטה להנדסת חשמל. מזה מספר שנים מעניק טכניון לחיים, TFL, טכניון for Life, תמיכה ליזמים בוגרי הטכניון לקידום המיזם שלהם גם משלב הרעיון. טכניון for Life זה שירות שאנחנו נותנים לבוגרי הטכניון על מנת לקדם יזמות במדינת ישראל. אנחנו עוזרים להם משלב הרעיון ועד שלב של מיזם בוגר ומתקדם של חברה. אנחנו מלווים אותם באמצעות מנטורים, מנטורים מבחירי התעשייה בישראל, שרובם בוגרי הטכניון, והשיטה הזאת הוכיחה את עצמה, יש לנו תוצאות טובות. ב-1998, once עשינו את האקזיט הראשון, אז הסתכלתי, אמרתי, וואו, בוא נסתכל במה אני יכול לעזור לאחרים. אבל לעשות את זה בצורה קצת יותר מסודרת בזה, ואז פנינו לארגון בוגרי הטכניון.
היזמות היא בגלל שאני למדתי במקום שהוא נתן לי לרכוש את הכלים להיות יזם. והתחברתי לשם לאנשים נפלאים, אנשים שבאמת עושים הכל בשביל לעזור ולקדם את המיזם שלי. הם חיברו אותי לאנשים שהם המובילים בהייטק הישראלי. אתה נעזרת על ידי הטכניון להגיע למה שהגעת. אתה נעזרת על ידי אנשים שהיו מנטורים שלך בלי שהם ידעו בדרך. בוא נייסד משהו כזה שאני יכול לעזור לאנשים לחשוב נכון בתחילת דרכם בהייטק. הצליחה אישית היא לא רק להגיע להישגים במו ידיך ולהקים חברה מוצלחת, אלא גם לבוא ולקחת את אותם אנשים שהם צעירים והם בתחילת הדרך ולהוביל אותם גם כן. אני חושב שזה נותן לך סיפוק לא פחות גדול מאשר סיפור הצלחה של עצמך. אני קוראת לבוגרי הטכניון שיכולים לעזור ליזמים בתחילת דרכם להצטרף אלינו. במועדון המאה חברים בוגרי טכניון שהגיעו לעמדות בחירות בחברות כלכליות וציבוריות גדולות. אז מה שאנחנו מנסים לעשות במועדון המאה זה באמת לקחת את הקהילייה מסוימת בארגון הבוגרים שבאמת הצליחה להגיע לעמדות השפעה. לשמחתנו זה המון. אין כמעט מקום מרכזי במדינה, בין אם זה בשוב, בממשלה, בצבא, בקהילייה העסקית, בתקשורת, בחינוך, שלא נמצאים שם בוגרי הטכניון. זה מעגל מאוד מרכזי בחיים של רבים מאיתנו. זה חוויה מאוד משמעותית, זה משהו שאתה מספר אותו בבית, לחברים, עובדה שלמדת בטכניון. האחריות החברתית הינה חלק מהחינוך, אותו מקנה הטכניון. בוגרי הטכניון מחויבים לתרומה לקהילה ופועלים במסגרות שונות תחת ארגון הבוגרים בפריפריה החברתית במטרה לקדם את בני הנוער. המחויבות לקהילה של בוגרי הטכניון יש בה שני פנים. הפן האחד במרכאות צר יותר הוא לקהילה של בוגרי הטכניון עצמם. ואז כמובן יש את המסגרת הרחבה הרבה יותר שבה אני קודם כל אזרח ישראל ואחר כך בוגר טכניון. ובתור שכזה אני יכול לתרום מהידע שלי, מההשכלה שלי, מהמקצועיות שלי, לאנשים שזקוקים לכך. בעצם הפרויקט הזה הוא פרויקט של מהנדסים מלמדים ילדים. לוקחים מהנדסים צעירים או אפילו יותר מבוגרים שסיימו טכניון, ובאמת לוקחים אותם לבתי ספר של ילדים שהם צריכים עזרה ורוצים להתקדם, רוצים להצליח. ונותנים להם ככה ערך מוסף של בוגר טכניון. האמת היא שהייתי מוכן מזמן כבר להתנדב ולהחזיר משהו לחברה ממה שאני קיבלתי, וכך זה התחיל. מה שהפרויקט הזה תרם לתלמיד מבחינתי זה הכל, ואני מאוד מאוד מעריכה את זה, אני מאוד מקווה שזה ימשיך ועוד מהנדסים יבואו לעשות את זה, כי זה באמת דבר שיש לו ערך עצום, ערך עצום, וארגון בוגרי הטכניון, פשוט כל הכבוד על היוזמה הזאת, באמת כל הכבוד. לטכניון יש את הפוטנציאל לפתח גאווה שעוברת מדור לדור. כשאתה חושב בתור בוגר שסיים את לימודיו לפני 10 שנים, שאולי יום אחד הילדים שלך ירצו ללמוד במוסד הזה, יש לך אינטרס הרבה יותר חזק שהמוסד הזה יהיה עוד 10 שנים או 20 שנה, ויהיה מוצלח ויהיה מוניטין טוב. וזה מעלה את המוטיבציה שלך לעזור למוסד הזה להמשיך ולהיות חזק.